אנחנו נמצאים כאן באדמה של המשפחה שלי. כשבאתי לכאן והחלטתי להקים מרכז פלסטיני שלי אלימות. אני מצפה שיתקפו אותי גם בחברה שלי וגם באוכלוסייה של המתנחלים. אבל אני יודע, כל עוד שאנחנו לא מדברים עם הימין, השמאל לא יעשה שלום. The first time I had heard someone talk about being in Israeli jail, someone talking about suffering under occupation. וזה שאני מכבד אותך, זה הכבוד שאני מכבד את עצמי כשאני מסתכל על עצמי בריא. We believe that religion has to be part of the solution. אללהו אכבר! אללהו אכבר! אדוני הוא האלוהים! אללהו האלוהים! היהודים ניצודים בארץ ישראל כמו חיות, ממש. פשוט צדים אותם. צדים אותם, רואים רכב? איפה הם? איפה השותף? איפה האח? אתה יושב על הכלכלה שלי, אתה יושב על הבית שלי, אתה יושב על הלב שלי, אבל לא כשותף. האם אתה מוכן להודות שהישיבה שלך פה היא ישיבה של פשע? וממילא תגיד לי מבחינה פוליטית. The Jewish people that we own this land, we don't own this land. We belong to this land. And the Palestinian people also belong to this land. אנחנו האחרונים בעולם שצריך לשבת. באתי לבקש לדרוש איתה מחדרי, מפני שאת ואני סבלנו שלא חיבסנו את זה לפני.